לקחו לנו את הנשקים. הייתי עם שכפ"ץ בבית, מחסניות, קסדה, פנס, מפות וכל מה שצריך, אבל בלי נשק. הוא אמר לי שיש לו גם M16 וגם אקדח, אז אמרתי לו שיבוא ויאסוף אותי מהבית. התארגנתי זריז על הציוד, נעלתי נעלי ספורט, נתתי חיבוק לרוני אשתי ואמרתי לה שאני יוצא ואני אהיה באזור השער להמתין לצבא. זה גם באמת מה שחשבתי שיהיה בבוקר ההוא. זה לא היה בקלות, כאילו לא באתי ואמרתי, טוב, אני יוצא ומתעלם מהכל, אבל הבנתי שאני צריך לצאת. ניסן אסף אותי, המשפחה ננעלה בממ"ד, ואז בעצם התחלנו את הבוקר הזוועתי בחיי. איך שהגענו לשם, התחלנו לזהות המון אנשים בתוך השדה. אני פתאום מסתכל ככה ימינה על השביל, על בכביש ההיקפי, ואני רואה מלא אנשים רצים לכיוון הקיבוץ. עשרות אנשים רצים עם כלי רכב בדרך. בקיצור, הבנתי שקורים דברים הרבה יותר משמעותיים. פשוט מאוד נכנסנו, היינו שם וראינו אותם מטפסים על הגדר שאנחנו לידם, נכנסנו בגדר והתחלנו לדרוס אותם. בשלב הזה כבר היינו יחד עם הימ"ס, הם סיימו להעמיס את הציוד, הם חברו אלינו והיינו ביחד עם שני רכבים. ניסן ואני נוסעים ברכב הממוגן שלנו והם ברכב שלהם. סך הכל הם היו 5 חיילים. אז אחד החיילים חבר אליי ונכנסנו לתוך השכונה לראות אם יש משהו. זרקו עלינו רימון, עליי ועל אחד החיילים. רצנו פשוט מאוד הצידה ובנס לא קרה לנו כלום. ראינו שם תכונה של מחבלים שהלכו בשלשות והבנו שאנחנו לא יכולים להילחם מול כמות כזאת של מחבלים, אז חזרנו ומתוך הרכבים התחלנו להילחם בהם. ברגע שהגיע הרכב השני אנחנו המשכנו לקבל את הדיווחים על הבית של השכן, שבעצם היינו שם חצי שעה קודם, על זה שהוא פצוע והוא מדווח שהוא פצוע. ואני אמרתי להם, אנחנו לא יכולים להמשיך ולא להגיע אליו. קורה שם, גם אם קורה שם משהו, אנחנו צריכים להיכנס. אז כל החיילים הלכנו ניסן ואני והחיילים הלכנו לשם, שזה ממש מעבר לשביל, כאילו בית ליד בית. החיילים לא רצו להיכנס לבית, הם אמרו שהם מעט חיילים, ואם יש שם אירוע של בני ערובה, אז אנחנו נסתבך. כי יוכלו להוריד אותנו, כי אתם יודעים, אם בן אדם יושב בתוך בית, אז ומישהו נכנס, הוא יכול לפגוע בו. אני צעקתי יונצ'י, ובזמן שצעקתי אז הוא התרומם, והוא אמר שהוא פה בבית, הוא קם והלך לכיוון הספה. נכנסתי פנימה ואז החיילים נכנסו אחריי. וכשנכנסתי פנימה אז ראיתי אותו ושאלתי אותו לשלומו. הוא קיבל כדור ביד, הוא חבש את עצמו, ואז הסתכלתי ככה לכיוון הממ"ד, שזה דלת מקשרת לסלון. ראיתי את כל הדלת באזור הידית מחוררת, ואשתו שכבה שם על הרצפה, הרוגה. כתבתי לרוני אשתי ב-SMS, לא בוואטסאפ, כתבתי לה מה קורה. איך הם? ואז היא רשמה לי, נראה לי שאני הולכת לקבל התקף לב. התעשתתי שנייה על עצמי, קראתי, אמרתי להם, חיילים תעצרו, אני הולך שנייה הביתה, הבית שלי היה שם קרוב. החלפתי עם ניסן את הנשקים, הוא לקח את ה-M16 ואני את האקדח, ורצתי פשוט מאוד הביתה עם כל החששות שיש. חששתי שגם החיילים יראו בי, כי נכנסו חיילים ששטפו את הקיבוץ. רצתי, נעמדתי על הפתח של הדלת, יש לנו דלת רשת, אז נעמדתי שם בין הדלת לדלת רשת, וכתבתי לבן שלי ולאשתי שאני פה, שיבואו לפתוח לי את הדלת. הם לא ענו לי, לא הבינו, לא הייתה להם כל כך קליטה. אז מתישהו הבן שלי סיפר לי שהוא יצא, הוא הסתכל מהחלון, הוא לא ראה אותי, והוא לא רצה לפתוח. הוא חזר לממ"ד, ואז כתבתי לו, אני פה, תפתחו, זריז. ואז הוא הגיע עוד פעם, צעק לי אבא,
אמרתי לו, כן, תפתח. חיבקתי את אשתי, חיבקתי את הילדים, נתתי להם זריז ללכת לשירותים, זה היה כבר סביב, לדעתי, 2:30 בצהריים. אשתי שאלה מה קורה, אמרתי לה, המצב על הפנים, המון מחבלים בקיבוץ. אשתי אמרה לי, עזוב, אין לך מה להיות פה, תעשה מה שאתה חושב. נעלתי אותם שוב פעם, הם ננעלו בתוך הממ"ד, ואני יצאתי, הגעתי לדלת של הבית, לחלון שליד הדלת, ראיתי חיילים בחוץ, צעקתי להם כיתת כוננות שלא יראו. זיהו אותי, הייתי עם שכפ"ץ שחור שרשום עליו כאן באמצע כיתת כוננות, עם קסדה שחורה, ואז חברתי אליהם בעצם והמשכנו בסריקות.